מבול. לא תבלבל. הנה. תוציא מההתחלה. תרקוד. אותי. אז תרקוד. אני מבול. כל היום אני... עושה שטויות, לא בכוונה בכלל. שקט. החולצה אני לובש מהרגליים ומכנסיים תצעק. לא תבלבל. אז תביא שיקה. ואגם תעשה קוצ'י מוצ'י למצלמה. עוד פעם. מוטי. טוב, אני מוציאה. ככה גם, הוצאתי. קח את הדיסק. כן. לא להוציא? עוד פעם אגם המבולבל? כן. אגם המבולבל? כן. או יובל המבולבל? יבלבל. יובל או אגם? יבלבל. פליי. לא נתתי את זה, כי זה עכשיו הכי צחוקים קורות אופ. טוב, שקט. תראי הסוף. שלום לכם. ילדים וילדות. גם אני עושה שטויות. לא בכוונה בכלל. לא תבלבל. אין מה לעשות. אני לובש מהרגליים אגם. ומכנסיים כששואלים אותי טוב, יאללה, בוא נוציא את זה. ועוד שתיים